קוראים לי מלאק, שם המשפחה שלי חליל, אני בת 21, אני סטודנטית שנה ב' לתואר מנהל עסקים ניתוח מערכות מידע, אני גרה בכפר מואר בצפון, אני מרגישה ממש ממש שייכת למשפחה שלי, יש בה כל מיני ככה רגשות שאני מרגישה בנוח, זה העולם שלי, אמא שלי, אבא שלי, אחים שלי, אני הבת הבכורה להורים שלי, אז מרגישה קצת אחריות, קצת בתפקיד מעל האחות בבית, מעל אולי זה תפקיד, זה קרוב לתפקיד האמא. אני כאן, כאילו, אני קיימת, יש לי אישיות, אני יודעת לדבר, יודעת להתנהג, יודעת לכבד אנשים, ואני גם מצפה מאנשים גם שיחזירו לי אותה התנהגות. יש דברים שמפריעים לי, אולי שזכויות, שאנחנו חייבים לקבל קצת יותר זכויות, ואנחנו עדיין לא השגנו. זה דבר שממש מפריע. יחסית ליישובים היהודים שיש, אין תקציבים. קצת עניין התקציבים, קצת כן מזיק. אני מרגישה שזה ממש, אנחנו אולי שלא השגנו אותו כמו שצריך, זה זכות שממש אנחנו חייבים אותו. אנחנו קודם כל הוא חייב שיהיה שיתוף פעולה בין המדינה לבין התושבים, שממש יקשיבו, שתהיה אוזן קשבת לתושבים של המדינה, לדבר בשם שלהם. אולי שקצת נמצא אוזן קשבת, אולי שנמצא מישהו שישיג לנו את המטרות האלה, את הזכויות האלה.